ערב טוב לכולם, מזל טוב, רועי וקלתו, לאה, היקרים. אין לנו הרבה זמן כי יש לי עוד שתי הרצאות הלילה, ננסה לדבר 20 דקות, בלי נדר. בשבוע של שבע ברכות, בימינו, לעומת מה שהיה בימיהם, זה לא בדיוק אותו דבר. פעם, כל השבע ברכות היו עושים בבית החתן. כולם היו גרים באותה שכונה, לא היה מכוניות, לא היה עכשיו אפשרות לנסוע שעה לכאן, שעתיים לשם. כל השכנים היו מביאים לבית החתן והכלה את כל מה שצריך, וכל שבוע היו עושים בבית החתן והכלה. היום, כיוון שהעולם התקטן עם כל אמצעי התחבורה, אז אנשים יכולים לנסוע לשכנים, לדודים, לקרובים וכו', השתנו לאט לאט המנהגים היום. אז כל פעם עושים מקום אחר. אבל באמת, כי תמיד התפלאתי איך לפי שולחן ערוך, דווקא רק בבית החתן אפשר להגיד שבע ברכות. מקום אחר אי אפשר להגיד. אמרתי, איזה מין דין זה, מה? באים להעניש את החתן ואת הכלה? כל המטרה שיגידו שבע ברכות. אז מה זה דווקא? ואם הוא רוצה לעשות אצל השכנים, יהיה אפשר להגיד שבע ברכות? כי לא היה צריך, כי זה היה המנהג, שבאים לשמח חתן וכלה בביתם, שישבו כמו מלאכים. היום לכאורה יצא, בארץ זה עוד לא כל כך מרגישים, כי הכל קרוב, אבל נגיד באמריקה חתן וכלה שמתחתנים, זה ממש טירונות, שבוע טירונות. 3 שעות נסיעה לשם, 3 שעות חזור, למחרת שעתיים לשם, שעתיים חזור, עוד פעם שעה וחצי לשם, כל השבוע טרטורים. יצא, אי אפשר להגיד שכרם בהפסדם, אבל כאב ראש לא קטן הם קיבלו. עד שכבר רוצים סוף סוף אחרי... שבע ברכס. כן, שבע ברכס. אז היום ברוך השם, עוד בארץ זה עוד יחסית צ'יק צ'ק, הכל קרוב ברוך השם. לאחר לתימן זה עוד יותר טוב. לתימן עוד יותר טוב. לתימן היו באים עם החמור, 2 בלוקים. נגמר הסיפור, מה? דרך אגב, שתדעו, הרוב כאן תימנים, שמתי לב. ואנחנו גם במושב של תימנים, לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל במונסי הביאו תימנים ישירות מתימן עכשיו, לפני 10-15 שנה. ואני דיברתי איתם, הרב חתוקה ועוד כמה, אבל הרב חתוקה הוא לא מתימן עכשיו, הוא כבר ותיק, אבל באו תימנים ממש טריים מתימן של ה-20 שנה האחרונות. שאלתי אחד או שניים מהם שם, איך החיים בתימן? שאלתי אותו אם יש בתימן חילונים, אז הם שניהם התחילו לצחוק. אמרתי מה? אומר לא היה מעולם על אדמת תימן מחלל שבת אחד. יותר מ-2,000 שנה. אחד לא היה. מתי נהיו תימנים חילונים שבאו לארץ הקודש? עולם הפוך. חיו בגלות, בארצות האסלאם, כולם היו עם יראת שמיים, שבת, מורי. רק עכשיו הייתי באמסטרדם, לפני שבוע, נכנסתי בבית של איזה גביר, היה לו תמונות שחור לבן של המורי מלמד מעל 100 שנה בתימן, עם גמרות, הילדים היו יושבים על הרצפה, אני והוא היה יורד לנו דמעות, והוא גר שם כבר 20 שנה, כל יום רואה את התמונות האלה. כשהוא בא, הראה לי את התמונות, אני והוא היה לנו לחלוחית בעיניים. מה היינו ומה נהיינו, השם ירחם. כואב הלב שרואים את הדברים האלה. ובאו היום לכאן, והנה... היום אתה צריך לבוא לשכנע תימנים שיש בורא לעולם. אוי לנו שכך עלתה בימינו. שהסבא שלו היה מורי קדוש, 4 בבוקר בבית הכנסת כבר, לא ידע כלום בחיים שלו חוץ מהשם ויראת שמיים, והנכד שלו לא רוצה להגיד מניעה. כואב הלב, תראו מה זה, כל הפוך, פה זה ארץ הקודש, זה לא הגלות פה. והנה לפעמים רואים שאפילו בגלות יש יתרון. עובדה שהיו בגלות, היו קרובים יותר להשם, לצערנו הרב. טוב, לא באנו לתת כאן שיחת מוסר, נדבר בעניינים קצת של חתן וכלה. חודש אלול אמנם צריך תמיד מוסר, אבל עכשיו זה שמחה. אחד הטעויות שהרבה אנשים עושים היום, הם לא מתכוננים נכון לחתונה. חתונה, להבדיל, זה כמו כניסה לשותפות רצינית. אדם עכשיו רוצה להשקיע בעסק. נגיד שיש לו הרבה כסף, הוא רוצה להשקיע הרבה כסף בעסק, הוא לא בא ישר זורק את הכסף, הוא עושה שיעורי בית, מתכונן, בודק מי השותף שלו. למשל, אדם רוצה לפתוח איזה עסק גדול של אפייה, אפות לחמים, קרואסונים, עוגות, להשקיע שם איזה 10 מיליון שקלים.
והוא צריך בעל מקצוע, איזה אופה מדופלן של 20-30 שנה ששמו הולך לפניו, יש לו רצפטים טובים. הם צריכים לבדוק אחד את השני. זה שאתה יודע לאפות זה לא מספיק שאתה תהיה שותף טוב, וזה שיש לך כסף זה לא אומר שאתה תהיה שותף טוב. אז הם למדים טוב מאוד אחד את השני, עד כדי כך שלפעמים סוחרים בלשים פרטיים. פעם סיפר לי זה אחד שהכרתי אותו בניו יורק, הוא אומר לי, הוא עשה עסק של מסעיות שהן תוכנות נייר, נייר סודי של כל מיני עורכי דין, דוקטורים, דברים סודיים. באה המסעית למשרד, מורידים את כל הדברים הסודיים למסעית, המסעית תוכנת את זה לאבק, משלמים לפי משקל, והבן אדם עושה מיליונים. שאלתי אותו, מאיפה למדת את הרעיון הזה? משלם 150 אלף דולר על מסעית, כל יום המסעית הולכת, מרוויחה 5,000 דולר רווח כל יום. יופי של עסק. התחיל לקנות מסעיות. אמרתי לו, מאיפה למדת את העסק הזה? אומר לי, ספרה הבנקאי המיליארדר, שכר אותי בתור יוצא יחידה קרבית, והייתי ככה, שכר אותי לעקוב אחרי זה גוי אחד מטקסס, שעמדו להשקיע איתו הרבה כסף. אמר לי, חודש ימים אתה עוקב אחריו, אתה בודק מה הוא אוכל, איך הוא מדבר, איך הוא צועק, איך הוא מרביץ לאשתו, הכל אתה בודק. אנחנו רוצים לדעת עליו הכל לפני ששמים עליו כסף. אז הוא אומר, תוך כדי שעקבתי אחריו, ראיתי שהוא עכשיו התחיל את העסק הזה והוא הולך לו יופי. באתי לניו יורק, עשיתי עסק, אמרתי לספרה, תהיה בריא, שלום. אמרתי לך השם גלגל את העולם. זה בא להיות בלש. נהיה מיליונר. בקיצור, מכינים, מתכוננים, בודקים אחד את השני. בעיה היום ביחסי הנישואים, לצערנו הרב, שהם לא כל כך מצליחים ברוב העולם, כיוון שאנשים לא באו לשותפות מוכנים. לא החתן למד מה זה אישה באופן כללי, ואז צריך ללמוד על אשתו מה מייחד אותה. יש נשים יותר עקשניות, יש פחות, יש נשים יותר קשוחות, יש נשים יותר חכמות, יש נשים פחות חכמות. צריך לדעת איך להתנהג עם כל אדם ואדם, כן? והאישה לא תמיד מבינה מה זה גבר. ואז ממילא הם נכנסים לשותפות, יש ביניהם אהבה, הכל נחמד. אהבה, תאהבה, שלום, ראות, הכל בהתחלה אידיליה. אבל כיוון שלא מתכוננים נכון, אז עושים טעויות. אחרי שעושים טעויות, לפעמים קשה מאוד לתקן את הטעויות. לכן צריכים מאוד מאוד, מי שמתחתן, יש כאן הרבה צעירים, אל תדאג, זה לא יתקבל בקלות. אני ידעתי גם, זה אל תפחד, זה תמיד ככה. אתה תלחץ 70 פעמים, זה לא יקבל, למה השטן מפעיל את העולם. שיש שיעורי תורה, הוא מחפש איך להפריע. אז אני שבא לבית, אם יש לי ילדים קטנים, אני יודע, טוב, זה כבר, עוד מעט השטן יתחיל להפעיל אותם. אין ילדים, אני יודע, עוד מעט הטלפונים יהיו. אין טלפונים, אני יודע, עוד מעט ידפקו בדלת, יגידו, המשטרה פה, המכוניות חוסמות, אז יצאו כולם באמצע. השטן תמיד מוצא איך להפריע לשיעור תורה. לא, לא, אין אף פעם שזה יעבור חלק. אם השיעור תורה עובר חלק, סימן שהדרשן לא שווה כלום. השטן לא אכפת לו, שידבר עד מחר. ומאלה אף אחד לא מתחזק, מה אכפת לו? אבל אם הוא רואה מישהו שמפריע, הוא בא, מפריע לו יחד. מידה כנגד מידה. אתה מתעסק איתי, יש אחד, הגמרא אומרת, קראו לו פלמו. הוא היה רב גדול בזמן החכמים, אז כל יום היה מקלל את השטן. יהי רצון שייכנס לו חץ בין העיניים. עכשיו השטן היה נפגע ממנו. גם השטן יש לו רגשות. והגמרא הזאת מובן שאפילו שהוא מלאך, הוא היה אוכל את הלב שכל פעם הרב מקלל אותו. יום אחד הוא אמר, אני אלמד את הרב הזה לקח. הוא בא אליו בתחפושת של אני, דפק לו בדלת. אז הרב פתח את הדלת, רואה אחד ככה פצעים, מוגלות, אני כזה, אומר לו, אני רעב, תן לי מהר לאכול, אני עומד למות. אומר לו, אמתן, הוא פחד להכניס אותו לבית עם כל המוגלות וזה, חכה פה, אני רץ להביא לך אוכל. נכנס מהר ככה למטבח להביא לו אוכל, פתאום עכשיו זה הכל זה השטן, הוא לא יודע. פתאום הוא הולך כמה צעדים לתוך הסלון, נפל ומת. עושה את עצמו שמת. זה פלמו הלך, הביא לחם, רואה הוא שוכב בסלון מת. אז אמר, וואי, עוד לא הספקתי להביא אוכל, כבר תוך דקה מת. פתאום השטן עושה שישמעו בחוץ צעקות, פלמו רצח איזה אני. פלמו רצח איזה אני בבית שלו. הוא נכנס ללחץ.
ומתי זה נפל עליו מסכן? ערב יום הכיפורים. עוד 3 שעות יום כיפור. עכשיו במקום להיות במקווה, לעשות וידועים, כל ה... אז עכשיו הוא צריך לרוץ עכשיו. ברח מהר לשירותים. אז לא היה כמו היום, אתה נכנס, לוחץ על כפתור, שירותים $100,000, שיש, מראות. באמריקה יש אנשים, השירותים שלהם עולה כמו וילה בגדרה. רק השירותים. אני לא מגזים, נכון או לא? $300,000 שירותים. מסכים, מראות, שיש, הביאו מאיטליה 3 חודשים בלב ים. הביאו את הפלטות, הכל מצופה, אתה נכנס לשם, לא בא לך לצאת משם. מקום תמה, אמרת, אבל יותר יפה מהבית שלי, אפשר לגור פה. אח הגדול, יפה, מרווח, אמבטיות, זכוכיות ככה, הביאו אבות, יפה. אני לא מאמין, איך אנשים משקיעים בעולם הזה. אפילו בכמה דקות שיושב בשירותים, הוא רוצה להרגיש בתוך ארמון. אבל אז לא היה ככה, אז השירותים היו מחוץ לעיר, שלא יהיה ריח, היו שמים את זה מחוץ לעיר, והיו חופרים בור עמוק ברצפה, כל כמה זמן היו מחסים את זה באפר, מה יעשו? היה צנרת וזה. אז הוא הלך מסכן להתחבא בשירותים, ערב יום הכיפורים. ערב שהוא נכנס לשירותים, פתאום הוא רואה בתוך השירותים העני. העני שמת אצלו בבית, אומר לו, אומר לו, מה, אתה לא מת? אומר לו, אני לא בן אדם, אני השטן. עשיתי לך תרגיל. אז הוא אמר לו, השתבח שמו, הפחדת אותי, מסכן, הוא כבר עמד לבלות את יום הכיפורים בשירותים, בלי חשמל, בחושך, עם הנחשים והקרבים. מה יש בשירותים ככה בשדה? במקום להיות בכל נדרי, וזה היה עומד להתחבא בשירותים, מחפשים אותו, רוצח. אבל השטן בא אליו, אומר לו, למה עשית לי כזה דבר? אומר, למה אתה מקלל אותי כל יום? למה אתה מקלל אותי? אומר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה מחטיא אותנו נגד השם. אומר לו, אני עושה תפקידי, מה? והשם ברא אותי, להחטיא אנשים, מה אתה רוצה ממני? אני רובוט, מה אני? אומר לו, אז איך אני אגיד, מה אני כן יכול להגיד נגדך? ככה עשה איתו מסע ומתן, יהיו חברים. בסדר? זה השטן, כן? אז יום אחד, שמו טוב, בן אדם מוצא אישה, מתחתן, מתלהב, סוף סוף נגמרה תקופת האיסורים, במיוחד בדור כמו של היום, יש לו פתו בסלו, יש לו אישה, הוא רגוע, שלוות הנפש, חושב, הגעתי אל הנחלה. לא יודע, עכשיו הוא קיבל תפקיד פסיכולוג במשרה מלאה. 20 שנה הוא צריך להיות פסיכולוג של אשתו. למה? תצובה, דיכאון לפני לידה, דיכאון אחרי לידה, הילדים, היא פגעה בה, הדודה אמרה לה איזה מילה, אין מה לעשות, אני צריך ללמוד מה זה אישה, במיוחד אשתו, אבל נשים באופן כללי, והאישה אותו דבר עם הבעל, צריכה לדעת איך להתנהג איתו כדי שהכל ילך יפה. באופן כללי, הכלל בנישואים הוא, מי שבא לעולם הזה על מנת לקבל, בדרך כלל נכשל בחיים. מי שבא על מנת לעשות, לתת, באתי לשרת את הדוד, את האבא, את הרב, את זה, אני עכשיו בעל חסד, באתי לעזור. ואומרים לך חכמים, מי שעושה חסד עם כל העולם ולא עושה חסד עם אשתו, זאת אומרת על חשבון הבית, אשתו וילדיו, לא רק שלא נחשב לו מצווה, נחשב לו עבירה. בן אדם עכשיו הולך מחלק ארגזים לעניים, פעמיים בשבוע, מביא להם ארגזים, שם להם בדלת, מרים על הגב, עולה 3 קומות בלי מעלית, כולו מים, ואשתו עצובה עכשיו בבית, בעלה לא בבית. לא נחשב לו מצווה. כל דבר שאדם עושה, אסור שיבוא על חשבון מישהו. אני לא יכול עכשיו להוציא לו מהכיס 200 שקלים ולתת את זה לעני בדלת. לא יכול להיות צדיק על חשבונו. הוא יכול להיות צדיק על חשבונו, ואני יכול להיות צדיק על חשבוני. אני לא יכול על דם של מישהו אחר להיות צדיק. זה לא עובד ככה. זה מצווה הבאה בעבירה. אם אדם מצייר את אשתו, ותוך כדי הצער הזה עושה דברים טובים, הדברים הטובים בטלים. זה מצווה הבאה בעבירה, ויש כלל, כל מצווה שבזמן המצווה יש בה דבוק עבירה, בהיידנה, באותו רגע, המצווה מחבה את העבירה, מבטלת אותה. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. יש שאלה בהלכה. העבירה מחבת המצווה, סליחה. אני אתן לכם דוגמה. יש אדם עכשיו, יהודי שבא לעולם, גבר. מה המצווה הראשונה שהוא הצטווה בתורה?
לא ברית מילה. צבא ראשונה, פרו ורבו. חייב להתחתן ולהביא ילדים. מה זה פרו ורבו? חייב שיהיה לו בן ובת לפחות. אם יש לו 20 בנים, לא קיים. 20 בנות, לא קיים. שבט יש לו, שבט. אין לו, לא קיים. צריך לפחות בן ובת לכל הפחות. ולא מספיק בן ובת. אם עכשיו יש לו בן ובת והוא רגוע, קיימתי פרו ורבו, לא בטוח. שהם יגיעו לפרקן, בודקים שהם יכולים להוליד ילדים. אם חלילה אחד מהם עקר, לא עלינו, אז לא נחשב לו. לכתחילה רואים שבעצם הוא אף פעם לא קיים פרו ורבו. הוא חשב שכן. אפילו אם הם היו, ברוך השם, בריאים ושלמים והכל בסדר, ולא עלינו נפטרו, לא קיים. צריך שביום מותו מן העולם, ישאיר בעולם בנים ובנות שלפחות אחד מהבן ואחד מהבנים ממשיכים להוליד. זה פרו ורבו. זה ככה פסק הלכה. אז עכשיו אדם, הוא רוצה לקיים מצוות פרו ורבו. לקיים. עכשיו עשה, התחתן, הביא בת לעולם. אין לו בנים. חי כמה שנים, לא עלינו, התגרש. עכשיו אין לו, לא מצליח למצוא אישה. אבל הוא, מה נקרא, קנאי. הוא חייב שיהיה לו בן. מה, אני אעזוב את העולם בלי בן? לא יקום ולא יהיה. בסוף לא שלט בעצמו, מחילה מכבודכם, הלך אנס אישה, הכניס אותה להיריון, והתעברה עם בן. נולד כעבור שנתיים, שלוש, אחרי מהיום שהוא התגרש, יש לו עכשיו בן. אמנם באונס, אבל זה בן שלו. השאלה עכשיו בהלכה אם הוא קיים מצווה פרו ורבו או לא. בת היה לו בדרך כשרה, בן בא בדרך לא כשרה. קיים מצווה פרו ורבו או לא? אז אמרנו, יש כלל בחיים, מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה. מצווה שהיא באה תוך כדי עבירה. כסף גנוב נתת, זה לא מצווה. כי באותה שנייה שיש לך את הכסף, יש לך חיוב, ישיב את הגזלה. כן, גנבת לולב, כתוב בתורה לכם, שלכם. עכשיו, הלולב לא שלך, אתה חייב כרגע להחזיר אותו לבעליו. באותה שנייה שאתה מנענע את הלולב, החיוב להחזיר תקף. הוא מבטל לך את המצווה. אבל במקרה שמניתי, זה נחשב לו מצווה. אמנם הוא יקבל עונש חמור על האונס, זה ברור, אבל אחרי 9 חודשים יוולד ילד, יש לו עכשיו בת, יש לו בן, כי הם פרו ורבו. פלא פלאים זה דבר מאוד מעניין בהלכה. למה? כי הזמן של העבירה והזמן של המצווה לא היו באותו רגע. העבירה הייתה היום ויקבל על זה עונש קשה. והמצווה רק תתחיל בעוד 9 חודשים. הבנתם? אבל בזמן שבעל עוזב את אשתו בבית והולך עם החבר'ה. הולך עם החבר'ה. מה? לעשות מצוות. כן, לעשות מצוות או לעשות מצוות במרכאות. כן, בקיצור, זמן שעוזב את אשתו והיא עצובה בבית. בוא נגיד שזה באמת אחד שעוזב את אשתו על מנת ללכת ללמוד חברותה. יש לך יותר טוב מללמוד תורה? כל שעה לימוד תורה, חפץ חיים עשה חשבון, 60,000 מצוות. להיות עם אשתך מצווה אחת. להיות איתה, לאכול איתה מרק תימני, לדבר קצת על הוודה, תעזור לי לקלף קצת במיה. אוקיי, יקירתי, תביא את הבמיה, יושב, מקלף במיה. כמה מצוות יש לו פה? 2 מצוות, 3, זהו, כל הערב. 60,000 מצוות הוא מפסיד, יושב עם אשתו והוא משעומם. מספרת לו שהייתה בקניון, מדדה נעליים, עברות לא התאים, היא תלך מחר עוד פעם. ואם הוא קמצן, בכלל. כל סיפור כזה עולה לו בבריאות. בקיצור... אני מקווה שאת לא צוחקת מניסיון. אני התכוונתי אליה. יופי, טוב. תברך אותה שיבוא. בסדר גמור. בקיצור, קמצנות למי שלא יודע זה סוג של מחלת נפש. ממה זה נובע? מי יודע? ממה זה נובע? כל מחלה יש לה מקור, מאיפה היא יוצאת. למשל, אדם יש לו חום. החום והכאב ראש זה רק הסימפטום. זה לא שורש הבעיה. זה הגוף משדר, יש בעיה. כמו מנורה אדומה במנוע. צ'ק אנג'ן אומר לך, תלך מהר למוסך, למה יש נזילת שמן? האור זה לא הבעיה, הבעיה זה הנזילה.
עכשיו, כשאדם יש לו חום, החום זה לא הבעיה. החום רק משדר, יש כרגע בעיה, רוץ מהר לרופא שיבדקו מה הבעיה, כן? כשאדם קמצן, הקמצנות זה סימפטום. ממה זה בא? מחוסר אמונה בקדוש ברוך הוא שהוא מנהל את העולם וזן הוא מפרנס לכל. אם אדם היה יודע שיש לו עכשיו קופסה פה, מתי שהוא רק צריך משהו, פותח, לוקח מה שצריך, תמיד יהיה שם כסף. היה מתקמצן? על מה יש לי להתקמצן? יש לי פה בלי הקבלה, ברז, כמו ברז של מים. אף פעם לא ייגמר. תפתח, יורד מים. עוד, תן לי בבקשה מים, אדוני, כך. עוד פעם פותח את הברז, תן לי עוד מים, כך. לא הבעיה, אני פעם מביא עוד. אם האדם חי בכזו אמונה, אין לו בעיה, הוא נותן, לארג', הוא אף פעם לא דואג על החשבונות, הוא בוטח בהשם, אין לו סיבה להיות קמצן. כל הקמצנות נובעת מחוסר אמונה, תדעו. מי שעובד חזק על האמונה, זה מבטל לו את הקמצנות. נחזור לעניין. אז עכשיו, אדם שעושה מצוות על חשבון אשתו בזמן שהיא עצובה בבית, לא מקיים מצוות חסד עם הזולת, אלא נחשב לו עבירה. ולא רק זה, זה אמר חכם בן ציון אבא שאול, הקדוש הגדול והצדיק. הוא אמר את זה לבן דודה שלי באופן אישי. אמר לו, אשתך שמחה בזמן שאתה הולך לעשות שיעורים? אמר לו, לא 100%. היא לא מתלוננת, אבל היא לא כל כך שמחה. אומר לו, זה לא מצווה. עד שהיא לא תשלח אותך, זה לא מצווה. אם היא תשלח אותך, לך, לך, תעשה לנו קצת זכויות. אני מסתדרת, יש לי פה ספר טוב, לך. איך אומרים, לך, יאללה, הרקת אותי, לך כבר. כן? אז אם היא שלחה אותך, בסדר, ימור, טוב. לפעמים גם פירוט זה גם טוב. לך לאיזה יומיים. תדעו לכם, זוגות שהבעל הולך וחוזר, הולך וחוזר, לפעמים זה ברכה בניסויים. למה? אם הוא עלוקה עליה כל היום וכל הלילה אישית לוחצת, מתחיל מוויכוחים, חיכוכים. אבל אם הוא בא, הולך, בא, הולך, כל הזמן מתחדש. התגעגעתי אליך, יומיים לא היית. אחרי זה זה נהיה שבועיים, אחרי זה זה נהיה... ככה זה עובד, מה? כן, כמו שני שותפים בדירה. שני חברים באוניברסיטה שותפים בדירה. אם הם כל הזמן בחדר ביחד, חתול ואחבר. אבל אם רק מפגשים כל 10 שעות לאיזה רבע שעה, אז סובלים אחד את השני. הבנתם? בכל אופן, מה אני רוצה להגיד? רוב הגברים שמתחתנים הם בכלל לא יודעים על מה הם חותמים. הרב אומר לו, בוא חמודי, קח את העת, תחתום פה, מביא שני עדים, חותמים. הוא לא יודע מה הוא חתם. שאלו עכשיו פה את כל החילונים בארץ. אחד בכלל יודע על מה הוא חתם בכתובה? תגיד לו, בוא נה, איציק. בוא רגע, בוא. תגיד לי, אתה חתמת בכתובה? אני חושב שכן. אתה זוכר מה חתמת? וואלה, לא יודע שום דבר. מה חתמתי? חתם על הסכם? הוא לא יודע על מה חתם. מה חתמתם? אתם יודעים על מה חתמתם? קודם כל, ברגע שאתה חותם, אז זה התחייבות ראשונית. שאר הדברים זה בחירה. אתה רוצה לעשות חסד, אתה יכול, זה מצווה. לא תעשה, הפסדת. אבל אף אחד לא מחייב אותך עם אקדח לראש. ברגע שאתה חתום, מה קורה שאתה לא משלם? שוק אפור דופק לך בדלת. הבנתם את ההבדל? אח שלך אין לו כסף, מבקש עזרה. רוצה, תן לו. לא רוצה, אל תיתן לו. אבל הוא לא יכול לבוא עם אקדח לשים לך בראש, תן כסף. אבל אתה לא נותן כסף, אדון שבילי עומד בדלת עם אקדח. זה שוק אפור פה. הלך עליך. אין לך ברירה, מה אתה יכול לעשות? אותו דבר, בעל שחתם בכתובה, זה קודם לכל הרצונות שלו. קודם לרצונות שלו. הוא התחייב לה שעכשיו יזון, יפרנס אותה, תן לבית לגור לפי יכולתו, כל אדם והיכולת שלו. והכי חשוב, יחסי אישות. חיה איתה בצורה אינטימית, מכובדת וכו'. אהבה, מה שנקרא בלשון הרחוב היום. ביהדות יש שני מילים שנשמעות אותו דבר. אהבה ותאווה. למה הקדוש ברוך הוא עשה ששניהם נשמעות אותו דבר ומרגישות אותו דבר? זה מרמה את רוב האנשים. הרבה אנשים מתחתנים לא מתוך אהבה, מתוך תאווה חומרית. מכירים אחד את השני, היא יפהפייה, הוא נאה, היה ביניהם משיכה פיזית, מתחתנים, אחרי שהמשיכה מתה אין ביניהם שום קשר. כמו שהגמרא אומרת, כל אהבה תלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. פירוש, זה לא אהבה באמת, זה תאווה. אהבה זה א', האות הראשונה באלף ב', תאווה זה האות האחרונה באלף ב'. אמנם שניהם נשמעות אותו דבר,
מרגישות אותו דבר, אבל זה לגמרי רחוק מן הים. מה זה אהבה אמיתית? שאשתך קיבלה מכה בראש עכשיו מהקיר, הלב שלך ירד. זה כאילו אתה קיבלת עכשיו. אשתך התקשרה, אומרת שקשה לה אצל הרופא וזה, אז אתה מרגיש עכשיו מועקה בלב. קשר רוחני כל הזמן. אתה נהנה, אתה מדבר איתה, אתה לומד איתה, אתה עושים דברים, זה לא רק סתם תאווה חומרית. זה הרבה מעבר לזה. זה נקרא אהבה אמיתית. כשאתה אוהב אדם אמיתי, כשצר לו, אתה סובל לא פחות ממנו. לא סתם הקדוש ברוך הוא אומר לבניו, לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. אתם בנים שלי, אתם מייצגים אותי בעולם, שלא תעיזו להיות כפוי טובה, כן? אבל מה השם אומר? כשאני מעניש אתכם, כתוב בכל צרתם לא צר. כשאבא נותן לבן שלו סתירה, מי סובל יותר, הבן או האבא? הבן סובל את הבושה ואת המכה של הדקה, ואבא אחר כך כל היום מרגיש רע. אוכל את הלב, למה הייתי צריך להגיע לתת לו סתירה, חבל, למה הוא לא שומע כשמדברים איתו? כואב לו, האבא כואב לו. אם זה אבא הצדיק, אז אין לו ברירה. לפעמים יש אבות, הם חכים שעה-שעתיים שהם נרגעים ממה שהילד עשה, ואז הם קוראים לו לחדר, נותנים לו ככה על היד. הוא לא עצבני, זה מכות של חינוך. אבל בכל זאת לא מרגיש בנוח. מי אוהב לתת עונשים? מכאן רואים אבל שאדם שנותן לך עונש, סימן שהוא אוהב אותך. אלא אם כן זה נקמה, אז הוא רשע. נקמן זה רשע. אבל אם אדם נותן לך עונש שהוא אוהב אותך, אדרבה, העונש זה ראיה שהוא אוהב אותך. אם הוא לא נותן לך עונש, סימן שלא אכפת לו ממך. אדם שבא עכשיו מעניש את הבן שלו, אדרבה, סימן שהוא רוצה שיצא טוב. הוא לא רוצה שיסבול. נסכם, כי אני חייב לרוץ. בניסויים יש סגולה טובה להצליח. מינימום, מינימום כל יום ללמוד רבע שעה ביחד. במיוחד כשאין ילדים ואין מטלות הרבה. אתה בא בערב מהעבודה או מהכולל, מיד מתיישבים, אוכלים ארוחת ערב, תוך כדי הסעודה, תביאו לכם שני ספרים, תתחילו ללמוד. היום לומדים שיעורים באמונה, מחר שיעורים באיך הפרנסה מתנהלת, מחרתיים הלכות שבת, כל מיני דברים, הלכות נידה, הלכות צניעות, לומדים בכיף. לימוד תורה מקשר בין הלבבות של האנשים, מייחד אותם לאחד, דבר נפלא זה. יש תלמידים המוכנים למות על רבם, שהרב נפטר, הלב שלהם מתרסק. למה? כי נהיה להם קשר חזק מאוד עם הרב, תוך כדי ששנים למדו איתו, כן? ולא סתם כתוב בתורה שתלמידים נקראים בנים. מפורש זה כתוב, שהתלמידים שלך, שאתה מלמד אותם, הם נחשבים הבנים שלך לא פחות. אז אני אומר לכם, שני סגולות אני אומר לכם. סגולה אחת, אף פעם לא לוותר על לפחות רבע שעה ביום מינימום, הלוואי שעה, אבל מינימום רבע שעה של לימוד משותף, זה א'. ודבר שני, יש כל הזמן חיכוכים, מריבות, זה דרך העולם, אין מה לעשות. אבל צריכים כל לילה לעשות הסכם. אף פעם לא נלך לישון מתוך כדי מריבה. רבנו ב-10 בבוקר, יש לנו עד 10 בלילה להתפייס. אבל 10, אם הולכים לישון ב-11 בלילה, אין כזה דבר להיכנס לישון עד שלא מתחבקים ומתנשקים ונכנסים לחדר כזוג אוהבים. יש איזה אחד כתב את זה בסלון, 10 הדיברות של הנישואים. ללמוד ביחד כל יום. לעולם לא נלך לישון בלי פיוס. עשה רשימה. שמים את זה בסלון, זה 10 הדיברות של הבית. איך משה הוריד 10 הדיברות? בכל בית כנסת אתה רואה תמונה של זה? פיקח, שם את זה בסלון, כל פעם רואים את זה, מתביישים. אה, שכחת? דיברה מספר 2. מה נעשה? התחייבנו. שומעים? כתובה זה לא צחוק. ברגע שחתמת, זה רשום לך בפנקס בשמיים. שברת את ההסכם, אני רוצה שתבוא הביתה הלילה. לא, לא, יש משחק. אה, יש משחק, מה עם התחייבות? הבנתם? בשביל זה, בצערי הרב, יש הרבה, למשל, אצל החילונים, צ'יק צ'ק מתגרשים, אבל לא בגלל שהם אנשים רעים. בגלל שהם בכלל לא יודעים מה זה חתונה, הם חושבים שזה סתם. תקופה של תאווה. נגמרת התאווה, אז יאללה, מה אני צריך את החתונה הזאת? הם לא מבינים מה זה שותפות, מה זה נשמות, מה זה שני נשמות מתאחדות לאחת, כי מלכתחילה הם היו צריכות להיות אחת. זה נישואים, זה דבר חשוב מאוד.
כתוב חס ושלום שזוג מתגרש, מזבח מזיל עליו דמעות. זאת אומרת, בפירוש, הקדוש ברוך הוא בוכה על זה. אף על פי שזה אחד מתרי"ג מצוות, שאם לא מסתדרים, גם צריך לדעת גם איך להתגרש לו עלינו. אבל צריכים לעשות כל שביכולתנו שזה לעולם לא יקרה. לא היד קלה על ההדק. כל מריבה קלה, יאללה כבוד הרב, מה? רק חודש עבר. לא, לא, לא יכול, לא, לא יכול. מה קרה? ועוד עניין, לפני שאני אשכח. לעולם, הנה ההורים כאן, ואני אומר את זה בפניהם, לעולם אסור לשתף את ההורים בבעיות שיש בבית בין בני זוג. לעולם, זה יערק ולא יעבור. כל מריבה שהייתה, זרקה לך מילה, זרקת לה מילה, לא להתקשר, אמא, הוא העליב אותי, אמא, הוא פגע בי, אמא, הוא השאיר אותי, אני יודע מה, עשה לי ככה, למה? כי ההורים הם סופגים, מקליטים, מקרה אחד, מקרה שני, מקרה שלישי, נהיה להם כבר אנציקלופדיה של בעיות אחרי כמה שנים. הם לא רואים את הטוב, הם רק שומעים את התלונות. בסוף ההורים מגיעים למצב שמתחילים לסכסך בני הזוג, לא בגלל שהם רוצים להפריע להם, בגלל שהם סוברים, אני חייב להציל את הבת שלי מהבחור הזה, או את הבחור מהבחורה. הם לא רואים את כל התמונה, ואז גם אין דרך לתקן. כי עכשיו שהיא תבוא להורים שלה, תגיד, לא, לא, הסתדרנו, הכל בסדר, לא, לא משנה. המועקה נשארת, ואז הם מתחילים להגיד, קחי את הילדים, תבוא אלינו, אל תדאגי, נעזור לך. והם, איך אומרים, מאלצים אותם להתגרש. בטיפשותם, למה? הם רוצים לעזור, באים להזיק. לכן, לעולם לא משתתפים את ההורים בדברים. יש בעיה, כל זוג צריך שיהיה לו רב ששניהם בוטחים בו. אי אפשר שאחד יקפה על השני את הרב שלו. אפילו הבעל שהוא השליט בבית ויש לו רב הרבה שנים, ואשתו משום מה לא מתחברת לאותו רב נאמר, והיא רצתה ללכת לרב אחר, הוא לא יכול לקפות עליה ללכת לשם, כי הוא לא נאמן בעיניה משום מה. צריכים למצוא רב ששניהם הסכימו עליהם פה אחד, ולקבוע דין שכל מה שהוא יפסוק לנו עושים. אז אין פה אגו, אין פה גאווה, אין על מה לריב. כך הרב אמר, נגמר. רוב המריבות זה עניינים של כבוד. מה, כל פעם אתה תחליט לאן נלך? הפעם אני אחליט לאן נלך. יאללה, מריבה. אבל באים לרב, כבוד הרב, אני רוצה ללכת לגדרה, היא רוצה ללכת תל אביב. מה נעשה? יגיד הרב, תלכו לירושלים. יבוא השלישי ויכריע ביניהם, אבל האגו ירד, לפחות הוא לא הכניע אותי. עשו פעמיים בקריית ארבע, במקום קריית שמונה. במקום קריית שמונה, פעמיים קריית ארבע, חצי דרך. טוב, אני מאחל לכם בעזרת השם, שיהיה ברכה בבתיכם, הזיווג יעלה יפה, ונתראה בתוך שנה בברית בעזרת השם. ויהיה לכם הצלחה ושלום בית ופרנסה ותורה ויראת שמיים וקידוש השם וכל מה שצריך. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.